אז שלום לשרי ולג'ייסון. אז עם שרי כבר היו לי מראיונות, והיום בפעם ראשונה אני זוכה לכבוד של ג'ייסון. מתרגש, תודה. אז אמרתי לג'ייסון שירגיש בבית, כי אנחנו בבית, הבמה זה, כן, המקום הטבעי שלי. זהו. לא, יכול להיות שאחרי הרעיון הזה, ג'ייסון יגיד, חבר'ה, אני רוצה עוד פעם. אז תתכוננו, תעלו להתרגל. אני רוצה להתחיל רגע בכאן ועכשיו. אפשר? אנחנו בימים מורכבים. אני שמח רגע לפני שאני מתחיל עם השאלות שהכנו וזה קצת שתף. זה בסדר? אוקיי. פרי. איך אתם מעניין קצת שם בכאן ועכשיו? אני חושבת, אני אישית מרגישה כמו כל עם ישראל. מצד אחד קשה ועצוב ומתסכל. כולם מרגישים את זה, במיוחד אחרי אתמול, במשפחת ביבס. מצד שני, אני מנסה לפחות בעצמי כל הזמן לראות את הדברים הטובים הקטנים, ויש גם דברים טובים גדולים, ואני מנסה יום-יום, רגע, לשים את הזרקור על כל העשייה המדהימה והדברים הטובים, ולהתעלות מעל הכאב. וגם לשם כך התכנסנו, כדי לראות את האור, כן. ולהגדיל את האור ביחד. כי לא תמיד אנחנו בתשומת לב גם לכל הדברים הטובים. נדבר על זה. ג'ייסון, רוצה לשתף קצת? כן, כמו אמא שלי, אני מרגיש שאנחנו חיים בתקופה מאוד מורכבת, עם הרבה חושך, תקופה לא פשוטה בכלל, תקופה קשה, אבל גם בתקופות מאוד חשוכות, אפשר גם לראות הרבה נקודות של אור. אני חושב שזה חשוב מאוד להתמקד באור הזה, בעשייה המדהימה שאנחנו רואים יום-יום, רואים את זה פה ומעבר. וכן, אני בוחר להתמקד בזה, ולבחור באופטימיות. תודה. מאז בעצם 7 לאוקטובר אנחנו עוברים כחברה, גם ברמה האישית, גם ברמה הקולקטיבית, טלטלה. זה נראה, זה דברים שלא היינו יכולים לדמיין שנעבור. נכון. את רוצה לשתף קצת ככה בפרספקטיבה? עוד את מאז ועד היום? קודם כל, אני אישית כבר לפני הרבה מאוד שנים, מי שקרא את הספרים שלי, או מי ששמע אותי, דיברתי על זה שאנחנו הולכים לקראת פירוק כל המוכר, כל הידוע. הפירוק הוא גם פנימי, אישי, של כל אחד ואחד, וגם כחברה, כעם, כמדינה, כעולם, כאנושות. ואנחנו חווים את הפירוק הזה. זה התחיל עם הקורונה, וזה המשיך עם המלחמה. אבל צריך לזכור שלצד הפירוק יש בנייה. יש בנייה של משהו חדש, שאנחנו עוד לא כל כך תופסים אותו. גם אני אישית, עם כל התובנות שיש לי וכל הראייה, אני יודעת שיבוא חדש, ואני יודעת שיבוא דברים טובים, אבל איך, מתי? זאת אומרת, יש בך ידיעה, אבל את לא רואה עוד את הצורה לגמרי, אבל יש ידיעה פנימית, שמשהו חדש מתהווה, משהו חדש נוצר. כן. זה אפשר לשפוט את זה לחורף מאוד ארוך, שהאלים נפלו והכל קפוא וקודר, ואז פתאום רואים את הפריחה, את האביב מגיע, וזה התקופה שאנחנו חיים בה. יש בזה הרבה אמון אולי, לא? גם ביוניברס. כן. זאת אומרת, אולי תסביר לנו את זה רגע, את האמון הזה, אולי שזה יחזק גם אצלנו אמונה, זה משהו פנימי אישי של כל אחד מפרש את זה אחרת, וגם כשיש לך אמונה, אני חושבת שבאים דברים במציאות שבוחנים אותנו, אני יודעת שזה בחן אותי הרבה מאוד השנה, וצריך לאסוף את עצמנו ולהמשיך להאמין, ואני חושבת שזה מה שמחזיק אותנו, גם כבני אדם וגם כעם. תודה. תודה על האמונה. ג'ייסון, 7 באוקטובר קרה, ומאז עשייה שאנחנו נראה חלק ניכר ממנה היום, כמה שהצלחנו, הזמן קצר ויש הרבה מה להראות,
אבל בוא תשתף קצת, אתה בתור ראש המערכת, איפה זה תופס אותך, לאן זה לוקח אותך בעשייה, בתפיסה, ברצון, ובכל הדברים שקרן עשתה. כן, קודם כל נראה באמת הרבה מהעשייה שלנו במהלך היום. חשוב להגיד שזה רק חלק קטן מכל העשייה של כל הקבוצה. טוב, מאז השביעי, התעוררנו בשביעי עם הרבה מאוד בלבול, הרבה מאוד כאוס, עם הרבה מחשבות מה אפשר לעשות, מה צריך לעשות. לי היה מאוד ברור שצריך לפעול מהר, באופן מיידי. התחלנו לקבל אינסוף בקשות לכל מיני כיוונים, ופעלנו מתוך חירום. ותרמנו באמת לארגונים, בתי חולים, מפזק את מערכת הבריאות שלנו, ארגוני הסיוע וההצלה, כמו מד"א ואיחוד הצלה ואחרים. אבל היה לי מאוד מאוד חשוב גם לחבר את העשייה שלנו לחזון שלנו ולאסטרטגיה שלנו. ולפתוח סוגריים, בדיוק אנחנו היינו בתהליך של תהליך אסטרטגי. ולפני השביעי החלטנו שאנחנו הולכים לעסוק בחוסן, ועוד תחום שהחלטנו עליו שאנחנו נתמקד בו יותר ונשקיע יותר זה בריאות הנפש. ויצא ששני הדברים האלה מאוד מאוד רלוונטיים גם אחרי השביעי. והחלטנו שאנחנו הולכים להסתכל לטווח ארוך. הגיע הרבה מאוד כסף פילנתרופי לארץ, הרבה כסף מיידי, הרבה כסף שצבוע חירום, ואנחנו הבנו שאנחנו פה לטווח הארוך, ואנחנו צריכים להסתכל על השיקום המאוד מאוד ארוך שיהיה פה. אז אנחנו התחלנו לחשוב איך אנחנו פועלים באופן הזה. תשמעו קצת על פרויקטים יותר לעומק, אבל לדוגמה אנחנו חברנו עם עוד קבוצה של פילנתרופים, עוד קבוצה של קרנות, וכל אחד בעצם החליט להשקיע $25 מיליון במהלך 5 שנים הבאות, לטובת שיקום צפון דרום, ובמחשבה לטווח ארוך. אז זהו, אנחנו פה ב-long run. בכלל האסטרטגיה תמיד היא חושבת טווח ארוך. כן. זאת אומרת, זה אף פעם, היינו אומרים תמיד, לא נותנים דגים אלא חכות. זאת אומרת, ונותנים לאנשים כלים וזורים זרעים ומפתחים, ותמיד זאת הייתה התפיסה, נכון? נכון, זה תמיד היה התפיסה, ובאמת לתת את החכות ולא את הדגים, אבל יחד עם זאת, כן פעלנו בחירום מיידית, ונכון, בתוך האסטרטגיה, בתוך ראייה שאנחנו כאן ואנחנו נשארים כאן, ואנחנו חלק מהמדינה והעם, ורוצים לעשות את המיטב, אבל יחד עם זאת אנחנו פעלנו גם במקרה חירום. אז כן. עכשיו, אני רוצה לדבר קצת על החברה הישראלית, על החוזק שלה, על האחדות, על החוסן, אפרופו חוסן לאומי, חוסן חברתי. לפני 7 באוקטובר היה לנו את כל העניינים של הרפורמה בעד ונגד. היו פה דברים שהגיעו לקיצוניות. אחרי מה שקרה היה נדמה שפתאום, לא נדמה, יצאו מפה כוחות שאתם אגב מייצגים חלק גדול מהם. זאת אומרת, היו פה דברים שהירואיים, גם בקנה מידה עולמי, וההירתמות, ההתגייסות, העשייה למען האחר וכו'. אני אשמח קצת לשמוע את ההתייחסות שלך לנושא הזה של האחדות, שלעיתים נדמה שרק בזמן משבר פה יודעים, את יודעת, זה איך אנחנו מייצרים את זה יותר ב-ongoing. קודם כל, אני חושבת שזה נצר, בין אם אנחנו מבינים את זה או לא מבינים את זה, העם הזה, העם שלנו מדהים. מדהים. מרגש. באמת. גם אחרי השביעי, לראות את ההתגייסות של כולם. ואני מדברת על אנשים, אזרחים. אני לא רציתי לקלוט ברעיון הזה. אבל באמת, אני לא חושבת שהיה בן אדם אחד שלא יצא ועשה משהו. כל אחד ואחת עשה למען האחר, הושטת יד, חמלה, אהבה, נתינה, מדהימה, פשוט מדהים.
ואני חושבת שאנחנו ראינו את זה גם אתמול, איך כל עם ישראל יצא. נכון שזה נראה לנו שאנחנו תמיד מתאחדים במלחמות ובכאב, אבל אני חושבת שנוצר פה משהו מאוד מאוד מיוחד, עם כל הכאב, אבל העם הזה מאוחד והוא מדהים, מדהים, וצריך להסתכל על זה ולראות את זה. ומהבמה הזאת אני רוצה גם לצאת עם איזה בקשה. בואו נפסיק עם הימין והשמאל. אנחנו עם אחד, יש פרספקטיבות שונות. זהו, מספיק, מספיק. לגמרי, לגמרי. אני חושב שזה אשליה הרבה פעמים, שמשרתת כל מיני דברים שהם לאו דווקא משרתים באמת את האחדות, אבל רואים את זה הרבה פעמים בפן האנושי. כשאתה רואה שאנשים יורדים מכותרות וזה, כשבאמת צריכים אותם, וכשבאמת, אז אני חושב שהאמת נגלית אל העין, ובאמת רואים את האיכות הזאת שיש בעם הזה. לגמרי מסכים איתך. ג'ייסון, אם יש לך עוד משהו להוסיף בעניין הזה גם של... אני מסכים עם כל מילה, זה באמת רואים פה עם מדהים. אני חושב שהיה דוגמה אתמול ובימים האחרונים, ימים מאוד מאוד קשים, ימים מאוד מורכבים, אבל יש תחושה שלפחות אני, ואני חושב שהרבה מאוד אנשים לא היו מעולם כל כך עצובים בשביל אנשים שהם לא מכירים, וגם לא היו כל כך שמחים עבור אנשים שהם לא מכירים, שהם חזרו הביתה. זה משהו באמת מיוחד שיש בעם הזה, וזה באמת מרגש. לגמרי. ולכם אפילו יש פרספקטיבה של גם, אתם מכירים קצת את ארצות הברית, חברות אחרות וכולי, אז אתם גם יודעים לראות קצת הייחודיות של החברה הישראלית. לנו לפעמים זה נראה מובן מאליו. אבל אני רוצה להגיד, אני לא יודעת מי ראה או לא ראה את ארגנטינה, איך כולם יצאו. ואז כשאני אומרת העם הזה, זה העם הזה, זה העם היהודי בכל העולם. באמת, רואים גם את ההתגייסות מכל העולם של יהודים שמדברים ואכפת להם. זה עם מיוחד, יש לנו עם מיוחד. בואו נדבר קצת על... אסנת ואני עומדים בראש ארגון מהות החיים, ובמהות החיים אנחנו אומרים את מה ששרי בעצם את הבאת ושמת מ-day one, שאתה לא יכול לעשות שינוי בחברה אם אתה לא מתחיל עם עצמך. נכון. עם הפנימיות שלך, עם התפיסות שלך, עם השפה, עם האופן שבו אתה ניגש למציאות, בתודעה שלך. נכון. בואי נדבר על התקופה הזאת במיוחד. איפה את רואה את החשיבות של עבודה פנימית של אנשים? וואו. אני אישית לא הייתי שורדת בלי עבודה פנימית, אני חייבת להגיד לכם. אני חושבת שבמיוחד בתקופה הזאת, אני לא חושבת שיש מישהו שלא עושה חשבון נפש, שלא מסתכל פנימה, שלא מחדד את מה חשוב ומה הוא רוצה, ואנשים שמים דגש על הבריאות הפיזית, הבריאות הנפשית, המשפחתיות, באמת, אני חושבת שבלי לעשות עבודה עם עצמך ולשחרר את כולנו, עוברים פה חרדות, פחדים, תסכולים, כאב, כעס. אם אתה לא מתמיר את זה למשהו חיובי, וזה קורה בתוכנו, אז זה בחירה יומיומית, רגע, איך להסתכל על דברים, איך לחשוב על הדברים, איך להרגיש עם הדברים, ומה אתה עושה עם זה. וזה עבודה פנימית, כל רגע. ואת מרגישה שאת מצליחה מבחינת הערות שלך להיות ער? אני חושבת שאם לא הייתי עושה עבודה פנימית, הייתי שוקעת, לא פשוט. אבל בגלל העבודה הפנימית, אני יכולה גם להרים את עצמי, וגם לעזור לסביבה, ואני חושבת שזה נתון מאוד מאוד חשוב, כי כשמישהו שוקע ואתה שוקע יחד איתו, אתה לא עזרת לו. אבל אם אתה מצליח להרים את עצמך, ואתה יכול להושיט יד ולהרים אותו גם כן, אז זה העבודה שלנו, ואנחנו רואים את זה פה בקבוצה, כי זה מה שאנחנו עושים. כל אחד בדרכו, בעבודה, בכל המחלקות.
אנחנו מושיטים יד ועוזרים לאחרים, וכדי לעשות את זה אתה חייב להיות באיזה חוסן פנימי, אחרת זה בלתי אפשרי. תודה. ג'ייסון, אתה יודע, אני נמצא כאן לא מעט שנים, אז אני מכיר אותך קצת ואת העשייה ואת התפיסה, אבל אני חושב שאולי יש פה איזו הזדמנות. דווקא כי לא עשינו רעיון כזה אף פעם. לשתף קצת מה אני מאמין שלך, ואיך אתה רואה אתה יודע, אתה עומד בראש ארגון פילנטרופי משמעותי, שעושה דברים מדהימים. אתה יודע, גם ברמה האישית וגם, למשל, אנחנו יודעים שאתה מאוד, אומנות מאוד קרובה ללבך. ארטפור זה מיזם מדהים, וסתם, כאילו אמרנו, בוא תשתף קצת ג'ייסון. אנחנו יודעים שאתה יותר ביישן. אבל אמרתי, אולי, ככה, קצת. אז מה לך לשתף קצת, אתה יודע, בתפיסת העולם שלך? קודם כל, אני אתייחס קצת למה שאמרת על העבודה הפנימית, ואני יכול להגיד שמה שעזר לי המון בשנה האחרונה, ובשנה כמעט וחצי האחרונה, זה להגיע כל יום פה לעבודה. זה נתן לי איזשהו רוח ודרייב, שאני יודע שאני כן יכול להשפיע לטובה, אני כן יכול לעשות משהו, וזה נכון לגבי כל בן אדם שנמצא פה. אני חושב שאנחנו עושים פה דברים מדהימים, פוגשים אנשים מדהימים, פוגשים באמת את האור הזה שאנחנו, בתוך כל החושך הזה, אנשים שאנחנו פוגשים יומיומי, אנחנו רואים את האור הזה. אני עומד בראש גוף פילנטרופי שכן, אני מאמין שאנחנו מאוד משפיעים, ופילנטרופיה בעיניי זה קצת מעבר לצדקה. אנחנו משקיעים פה במדינה, אנחנו רוצים לראות איזשהו תשואה על ההשקעה שלנו, איזשהו החזר על ההשקעה שלנו, וההחזר הזה הוא החזר חברתי. אנחנו מכוונים רחוק וגבוה, ומנסים למצוא את השיתופי פעולה הכי רלוונטיים, אם זה מדינה או קרנות אחרות או עמותות. היום אנחנו מסתכלים על כולם כשותפים שלנו עם אותה מטרה, ופשוט מנסים להפוך את המקום הזה למקום קצת יותר טוב. אני באופן אישי מאוד מחובר לתחום הזה של תרבות ואומנות. יזמתי את ארטפורט, ואני חושב שההצלחה של ארטפורט זה באמת ממקום של היה רעיון, יש לנו אנשים מצוינים, באמת לעבוד עם אנשים מצוינים, ולכוון רחוק ולהתמיד, ופשוט כל יום לבוא ולהתמיד ולהשקיע לטווח ארוך. אני מאוד מאמין באומנות כאומנות וגם ככלי לשינוי חברתי. אני חושב שכל מדינה דמוקרטית חזקה חייבת אומנות ותרבות כבסיס, ומוסדות תרבות ואומנות חזקים. וזהו, אני חושב שזה מהמקום הזה אנחנו יכולים מאוד מאוד להשפיע על החברה ועל הדמוקרטיה שלה ובכלל. תודה על השיתוף. נעבור קצת ברשותכם ליום מעשים טובים. אוקיי. 19 שנים. אוטוטו זה קורה, חבר'ה, אוטוטו זה קורה. לא יום. מי המאמין? 19 שנה. מדהים. יש פה עוד אנשים שזוכרים איך זה התחיל, ויחד איתך, וזה באמת מדהים לראות איך זה גדל וגדל באורך השנים. זה משהו שהוא באמת יוצא דופן. 115 מדינות, והשנה זה, הסלוגן הוא מרגיש טוב לעשות טוב. גם על המסרים וגם על היום הזה קצת באמת להתייחס, דווקא לאור המצב, דווקא בתקופה הזאת. איך את רואה את זה? תראה, גם לפני 19 שנה ועד היום, המטרה היא אותו מטרה. יש המון אנשים טובים, והמון ארגונים טובים. יש עשייה מדהימה בארץ ובעולם. אבל מה לעשות שלא שמים את הדגש הזה? שמים את הדגש בתקשורת דווקא על הדברים הלא טובים. והרעיון היה להעצים את האור, להעצים את הטוב בעולם,
ולעשות את זה דרך זה שכולם מתחברים, כל אחד בדרך שלו ובדרך שלה, לעשות טוב. יש מלא פרויקטים, מלא מיזמים, כל אחד יוצא ביום הזה, ולא רק ביום הזה, חשוב להגיד את זה, שזה תוכנית שנתית, והרבה מאוד מקומות גם משתמשים בזה כתוכנית שנתית, אבל יש יום אחד ששם את הזרקור על כל הטוב שקורה בעולם. ואני חושבת שזה חשוב, כי אנחנו צריכים מסה קריטית של טוב בעולם. וככה כל שנה אנחנו גדלים וגדלים וגדלים, והמסה הקריטית של הטוב גדל. וזה מה שאנחנו רוצים לראות. תודה. רוצים להסתכל קצת קדימה? What do you see? גלו לנו. אנשי החזון, שמובילים את הדרך שכולם הולכים בה, יש לומר. נשמח גם לשמוע מכם קצת איך אתם רואים את הדברים קדימה. וגם, ג'ייסון, אז שיתפת קצת מה באמת נתן לך את הדרייב וחיזק אצלך העשייה, כן? זאת אומרת, זה הרי זה קשור. בטח, הפנים והחוץ מפרים זה את זה כל הזמן. אם אתם יכולים עוד קצת לתת לנו מהמבט קדימה, איך אתם רואים עוד את העשייה, את ההתפתחות? ג'ייסון, אתה באמת שיתפת בהשקעה ארוכת הטווח. שרי, קצת את יודעת לראות קדימה קצת. אתה יודע איך זה, כל פעם שראיתי קדימה, אמרו, זאתי משוגעת. אז גם היום יגידו שאני משוגעת, זה בסדר. אני ממש רואה שלום במזרח התיכון. זה מקרה, זה אמת. אני יודעת שזה יגיע. איך, מתי, אני לא יודעת, אבל יש שלום ויש שגשוג בכולם, ואני ממש רואה את זה. אוקיי. כן, צריך רק להאמין. להאמין ולדמיין את זה. אם כולנו נדמיין את זה, בדרך אגב, זה יקרה. כי מה שקורה זה שמה שאנחנו שמים את הפוקוס עליו, זה מה שמתממש. אז פשוט להחזיק תודעה, להחזיק תמונה, שאנחנו ממש נוסעים מפה עד אירופה, ומפה עד לאפריקה, ושהכל פתוח. באמת, אני רואה רכבות, כבישים, אוניות, הכל פתוח, אין גבולות. כמו שפעם באירופה, במלחמת העולם השנייה, מישהו היה אומר שאירופה פתוחה, תהיה פתוחה, ואפשר לנסוע ממדינה למדינה, היו אומרים משוגעים. אז אני אומרת עכשיו, מהמקום הלא פשוט הזה, בואו נדמיין את השלום שהכל פתוח לנו. כבר רציתי להגיד לכולם לעצום עיניים ושתעשי לנו דמיון מודרך. זה כמעט היה שם. נקבע יום אחר. ג'ייסון, קצת קדימה. זה, מה אתה רואה? קודם כל, על מה שאמרת, אני אומר אמן, הלוואי. אני גם מאמין בזה, אבל בעיניי זה עניין של בחירה. אני חושב שאנחנו בסוג של צומת. אנחנו יכולים ללכת לכל מיני כיוונים. וכמו שאמרתי מקודם, מתוך החושך הזה רואים הרבה מאוד אור. יש הרבה מאוד אופטימיות אם מחפשים אותו ויודעים איך למצוא אותו. ואני בוחר להתמקד בו. זה לא פשוט, זה לא תמיד פשוט. זה כל בוקר, לא? כל בוקר זה בחירה. נכון. אני חושב שזה חשוב מאוד לבחור בזה. ואם בוחרים בזה, אפשר לראות עתיד שהוא באמת יותר טוב. אני חושב שיש איזשהו path לכיוון הזה. אז אני מאמין בו. העברית היא שפה חכמה, אמרנו פה הרבה אמונה ואמון ואמן, וזה לא סתם אותו שורש, וגם אמת שם באותו שורש. אני חושב שזה מקומות באמת לחזק בתוכנו, ולראות אותם גם במציאות, כי אני באמת חושב שהם הכרחיים גם לחיים שלנו כאן, ובאמת ליכולת שלנו לראות את האור כל הזמן, ולחזק את הראייה הזאת. אז תודה על הדברים האלה. יש לכם איזו משאלה? אנחנו קרובים לסיום. ג'ייסון, הנחת רווחה? שקרובים לסיום? מה, היה בסדר, אבל לא היה מצוין. הוא היה 10. מדהים.
אני מעכשיו לא מוותר לך באף רעיון, זהו. זה היה באמת מרתק ומעורר השראה. אז יש איזה wish? כן. for the next. הוויש שלי, המשאלה שלי, שנהיה טובים אחד לשני. בכל מעגלי החיים. אני מצטרף לוויש הזה, והדבר היחידי שאני יכול לחשוב עליו כרגע זה שכולם, כל החטופים יחזרו. הסתיו כמה שיותר מהר, אמן. וכל השאר יבוא אחר כך, קודם כל זה. אמן.